כולנו אוהבים את ישראל, לפעמים יותר ולפעמים פחות. אבל האהבה הרבה שלנו לא משנה את העובדה שמאוד יקר פה. מאוד. יצאנו לרחוב, אבל זה לא כל כך עזר. האמנו לפוליטיקאים שלנו, אבל זה לא קרה. ואנחנו כנראה לא נעבור לברלין. אז מה עושים? מתחילים לשנות בעצמנו. תכירו את אתר תן יד, אתר קניות קבוצתי חדשני, ששם לו מטרה לעזור בהורדת יוקר המחיה בישראל. ואיך עושים את זה בתן יד? אתם רושמים איזה מוצר אתם רוצים לקנות במחיר הוגן, זה יכול להיות ציוד לתינוקות, גאדג'טים או אפילו חופשות בחול. אנחנו נפנה לספקים השונים ונלחץ עליהם לתת לנו את המחיר הטוב ביותר שקבוצה גדולה יכולה לקבל. ההנחה שנקבל תמורת הרכישה הקבוצתית תופנה ישירות אליכם, חברי הקבוצה. האתר יגבר רק עמלה מינימלית כדי להמשיך לפעול. זה עובד בנדלן ועובד מצוין לקבוצות שיודעות להתארגן בקלות ולפעול ביחד כקבוצה. הגיע הזמן שכשיטה זה יעבוד גם בשבילנו. הרי ביחד יש לנו כוח. איך פותחים במהירות קבוצת קנייה? פשוט נכנסים לאתר. מקליקים על פתח קבוצה עכשיו או דרך עמוד הפייסבוק שלנו. ממלאים פרטי מוצר ומשתפים את הקבוצה ברשתות חברתיות כדי שעוד אנשים יצטרפו. תן יד, קנייה קבוצתית לפי בקשה.